הדובר הבא זה אליס ענן, מנכ"לית עמותת קרן קרצפלד. יעקב. תודה רבה ושלום לכולם. מאוד מאוד שמחתי לשמוע אותך, ואני מאוד מקווה שבאמת תהיה התקדמות כמו שאתם אומרים. אז שמי אליס ענן, ואני המייסדת והמנהלת של עמותת קרן קרצפלד יעקב ישראל. קרצפלד יעקב היא מחלת ניוון מוח קטלנית שגורמת למוות ודאי בחודשים ספורים בלבד. מתפרצת החל מגילאי 30. מעין אלצהיימר מקוצר. מחלה זו אולטרה נדירה בעולם, 1 למיליון באופן ספורדי, אקראי, ובאופן גנטי תורשתי 1 ל10 מיליון, ועוד הרבה פחות מזה. לעומת זאת, בישראל קיימת השכיחות הגבוהה ביותר בעולם בצורה הגנטית, ויש עשרות חולים בשנה, בעיקר בקרב הקהילה הלובית והטוניסאית בישראל. ברישום שלנו יש מאות משפחות. המוטציה בגן שגורמת לסיכון היא דומיננטית, כלומר די בהורה אחד להעברת הסיכון לדור הבא. כך הסיכון למחלה הולך ומתפשט לכלל ישראל, ואנו עדים למשפחות רבות שהשמיים נופלים עליהם עם קבלת הידיעה המרה על חולה במשפחתם. לא די בזאת שאין כיום שום דרך להציל את החולה, הם מבינים שהם עצמם, קרובים ורחוקים, נכנסים למעגל הסיכון למחלה, ונאלצים לחיות בחרדה מתמדת מפני התפרצות נוספת במשפחתם. חיים יום יום בפחד מוות. אבי נפטר מהמחלה בגיל 49 בחודשיים בלבד, כשהייתי בת 15. 20 שנה לאחר מכן גיליתי את נשאותי ואת נשאות ביתי במהלך בדיקות הריון שגרתית, ללא ידיעה קודמת שמחלה זו גנטית. ונשבעתי שאעשה הכל כדי שילדיי ומשפחתי לא יחוו את מה שאני עברתי, את הטראומה שאני עברתי כילדה, עם מחלתו הקשה ומותו הטרגי של אבי בטרם עת. ואכן, כבר 16 שנה שאני פועלת בהתנדבות מלאה לקדם מחקרים שהביאו תקווה ומענה לטיפול במחלה הנוראית הזו. מרעיונות רבים שקיימתי עם חוקרים בעולם, אחת הבעיות המרכזיות במחקר מחלות גנטיות, מחלות נדירות בפרט, היא נגישות למידע ודגימות של החולים הנדירים ומשפחותיהם. כמו שאמר לי פרופסור מאוד בכיר, מנהל המחלקה לגנטיקה באוניברסיטת הרווארד בבוסטון, בכנס שהזמין אותי להציג בו, אנחנו רוצים לחקור, אבל לא ערוכים לאתר חולים נדירים. אם תרצי לסייע, לקדם, הקמת דגימות, מאגר דגימות, היא הדרך. כך הקמנו ביובנק, מאגר דגימות ביולוגיות של חולים ובני משפחותיהם, בביובנק נגב ובית חולים סורוקה, בשיתוף קופת חולים כללית ובשיתוף מדגם. רשת ביובנק ארצית תחת המדען הראשי של משרד הבריאות. זאת במטרה להנגיש דגימות נדירות אלו שבישראל הריכוז הגבוה שלהם בעולם, ויכול להיות דרמטי בקידום המחקר למציאת טיפול. על פי המודל הייחודי שבנינו, אנחנו מנגישים את הדגימות לחוקרים בעולם, ובתמורה מבקשים את המידע והתוצאות מכל דגימה ודגימה. כך שבינה מלאכותית תוכל לתכלל את כל המידע לידי הבנה מקיפה ולהאיץ מציאת טיפול ומניעה שלה. הדגימות שלנו כבר נמצאות במחקרים שונים בארץ ובעולם. חשוב לציין שגילויים במחלה זו יכולים להביא לפריצת דרך גם למחלות שכיחות כמו במנגנון דומה כמו אלצהיימר ופרקינסון ועוד, וזה נכון גם למחקר מחלות נדירות אחרות שיכול לשפוך אור על מחלות שכיחות אחרות. אז אכן הצלחנו לבסס מאגר משמעותי, אבל עם זאת אין לנו נגישות לכלל החולים בארץ וחסר מידע בעל ערך רב. יש צורך שלצד מאמץ זה יהיה למחלה זו, כמו גם למחלות נדירות אחרות, רשם של משרד הבריאות, אליו תהיה חובת דיווח על כל חולה במחלה נדירה. הקמת רשם לאומי למחלות נדירות תיתן ברמה הראשונית מידע בסיסי על שיעורי ההיראות של המחלות שנחשבות נדירות בעולם, נטל התחלואה שלהן ומתן מענה מתאים לחולים ומשפחותיהם בהתמודדות עם המחלה. ברמה הנוספת חשובה לא פחות ואפילו יותר היא בכיוון העתיד. פעילות של רשם לאומי שיאסוף וינגיש מידע רפואי באופן משולב ומשותף עם ביובנקים לאיסוף דגימות ביולוגיות יכולה לבסס תשתית חשובה ומשמעותית ביותר למחקר ברמה העולמית לקידום טיפול עתידי. ישראל שבה תפוצת מחלות נדירות היא מן הגבוהות בעולם מצד אחד ומערכת בריאות ממלכתית החולשת על כלל האזרחים מצד שני יכולה להוות מקור חשוב ביותר ועוגן למחקר עולמי על מחלות אלו ואחרות.
אז בואו נמנף את היכולות שיש לנו כאן, ונביא בשורה ותקווה לא רק עבורנו, אלא לעולם כולו. נעשה ונצליח. תודה רבה. תודה, אליס.